סנדיסק, חברה בעלת שם עולמי היושבת בעירנו כפר סבא ומתמחה בנושא תאי זיכרון, מתפנה גם למעורבות בקהילה. תלמידים מכל האזור נאספו ובאו ליום השתלמות יוצא דופן שאורגן על ידי סנדיסק כחלק מפעילותה בקהילה. האם זאת הגדרה של משושה? אני בן גרינבוים מבית ספר הרצוג בכפר סבא. הגענו לפה ליום עיון בסנדיסק במסגרת מגמת מחשבים מהבית ספר שאני לומד בה. רציתי לספר לכם שהיום למדתי כל מיני דברים חדשים על איך פועל הזיכרון של האדם ובעיקר איך פועל הזיכרון של המחשב. למדנו כל מיני טכנולוגיות חדשות, שמענו על כל מיני רעיונות חדשים בתחום, וזה מאוד מעשיר ומאוד מעניין ללמוד על זה גם ככה קצת מעבר למה שלומדים בבית ספר במחשבים. שלום, נעים מאוד, אני טל ולדרסקי, מתיכון הרצוג מכפר סבא. אני מאוד שמחה שהייתה לי את האופציה וההזדמנות להיות פה ולשמוע את ההרצאות המאוד מעניינות. זה היה יום מאוד מעשיר, אז אני מודה מאוד מאוד לסנדיסק על ההזדמנות ועל ההזמנה. עכשיו, ברגע שהוא כל כך דק, אני שם לשים הרבה אחד על השני. שלום, קוראים לי שחר הרוש. אני בא לפה מתיכון אביב, ואני חושב ש... זה נותן לנו הרבה, ואני מאוד נהניתי עם החברים, ואני אשמח לקבל עוד ימים כיפים כאלה. על בטן מלאה, אחרי שהוזמנו לארוחת שינה, קיבלו התלמידים שאלונים כדי לבדוק מה נשאר בזיכרון מיום העיון. שלום, אני מיטל בן סיני, מתיכון אביב ברעננה. היום כחלק מההשתתפות שלי במגמת מחשבים, לקחו אותנו לסיור בסנדיסק. עושים לנו הרצאות בנושא זיכרון, אנחנו לומדים על סוגים שונים של זיכרונות וכל מיני משמעויות שלהם ודברים כאלה. אנחנו רואים איך מתנהלת חברת הייטק. זה מאוד מעניין לנו פה ונשמח לעוד ימים כאלה בעתיד. המעורבות של סנדיסק בקהילה מתבטאת גם בהקצאת מקום להרים מתנות לפני החגים, ובו מתקבצים נציגי עמותות שונות מכל הארץ, והכנסותיו קודש לאוכלוסיות חלשות ולבעלי צרכים מיוחדים. שהפרויקט הזה זה יוזמה פנימית של אנשים שמעורבים בקהילה, וכל הזמן יש פניות של גופים שמבקשים הזדמנות שנעזור, וראינו פה הזדמנות של גם עזרה לעמותות וגם הזדמנות לעובדים ליהנות לקראת החג, ולפתוח את זה במקום לפתוח את זה לכל מיני גופים מסחרים שיבואו למכור, לעשות את היום הזה שאני חושב שהרבה מאוד חברות עושות סביב עמותות שהם יבואו וגם אנחנו נהנה ונקנה וגם העמותות ירוויחו מזה. אנחנו בביטוי צרוף, אנחנו עמותה שעובדת במפתן אלון בשכונת התקווה בתיכון מפתן אלון. אנחנו עובדים עם הנערים שלומדים בשעות היום בבית הספר, במפתן, ואחרי הצהריים הם מועסקים בביטוי צרוף. אנחנו מייצרים תכשיטים בעבודת יד, יודאיקה, מבחר מוצרים שאנחנו יכולים לשווק לחברות מהמשק ולאירועים כמו פה בסנדיסק לכלל האוכלוסייה. אני מדביקה את זה, כן. ולפעמים אני גם צובעת, אם אני עובד בצבע. צובעים את זה אצלנו. אבל את התהילים אני עושה, רוקמת את זה ואת הכפתור מרכיבה. כן. ומדביקה את הלבבות האלה ואת פה את הגופים של הפרפר, את הגוף. מכניסה את הגומיות, אורזת, את עושה את הקופסאות. זה מקרטון ואנחנו עושים לבד את הקופסאות. הבית של סוזן זה מקום שמעסיק נוער שנפלטו ממסגרות חינוכיות.
מה שיפה ומיוחד בבית של סוזן, שזה ממש בית. אנחנו מלווים אותם עוד הרבה אחרי שהם עוזבים אותנו. אני מנהלת מועדון לקשיש בכפר סבא, ואנחנו קונים מתנות למדריכים שלנו, לכל המורים והמדריכים, והחלטנו לבוא לתת תרומה וגם לתת מתנה. כל הכבוד. כן, רווח כפול. תודה לך, שיהיה לכם בהצלחה, שתעשו מלא כסף, שתחזרו בלי כלום. שנוכל לחלק להם הרבה כסף אחד. של מי המשקפיים? נורא מרוב התרגשות, שכחתי פה את המשקפיים. קניתי מכל עמותה איזשהו מוצר לגננת, למשפחה, למורה בכיתה. אמנם לא כולם נערכו והיו להם שקיות, אבל לא נורא מסתדרים, העיקר התרומה לקהילה. וזהו, ושנעשה שמח לכולם, ושכולם ירוויחו.